פרשת אמור, פרק כף בית, פסוק למד בית. ולא תחללו את שם קודשי, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדישכם. אומר רש"י, וכשהוא מוסר עצמו, ימסור עצמו על מנת למות. שכל המוסר עצמו על מנת הנס, אין עושים לו נס. כמו שאנשים חושבים שעבודת השם זה עסקים. הוא נותן לשם, אז השם נותן לו. לא נכון. אלא הוא מוסר נפשו על מנת למות. הוכחה. אף על פי שמותר להאמין בנס. ודאי מאמינים בניסים. הוכחה. שכן מצינו. בחנניה, מישל וזריה, שלא מסרו עצמם על מנת הנס, שנאמר, והן לא, גם אם לא, גם אם אין לנו נס, ידיע להווה לך מלכה, תדע לך המלך, וכו. מציל ולא מציל, שמציל אותנו לא מציל אותנו, ידיעה להווה לך, דע לך. מה זה הסיפור הזה עם דניאל? פה כתוב דניאל, זה כתוב בספר דניאל, פרק ג'. נבוכדנצר מלכה עבד צלם דידהב, עשה צלם זהב, רומי אמין שיטין, גובהו 60 אמה. אמה זה חצי מטר, כלומר זה 30 מטר. בית 60 מטר זה 10 קומות בערך. שיטין, אמין שיטין פתאיה. שש, 3 מטר. 3 מטר, 30 מטר. הקימה בבקעת דורה במדינת בבל. הקים אותו שם. ונבוכדנצר מלכה שלח למכנס לכנס, לאחשדר פנס גניה ופחוותה אדר גזריה גדבריה דתבריה תפתיה. אחשדר פנה, אחשדר פנים, סגניה, הסגנים, פחוותה, הפחות, גדבריה, היועצים, דתבריה, הגזברים, תפתיה, השופטים, וכל שלטוני מדינתה, וכל שליטי המדינות. למתי לבוא, לחנוכת צלמה, לחנוכת הצלם, דהקים נבוכדנצר מלכה. פסוק ג'. בעדן, אז, מתכנשין, התכנסו, אחשדר פניה וסגניה ופחוותה ודריה וגדבריה דתבריה דתבריה וכל שלטוני מדינתה, לחנוכת צלמה, דהקים נבוכדנצר מלכה,
וקיימין הם עומדים, יעמדו לקבל מול צלמד יקים נבוכדנצר, פסוק ד' וחרוזה קרא בחיל לחון אמרין הממיה ומיה ולשניה, ואז הכרוז קורא יקרא בכוח לחון אמרין, לכן אנחנו אומרים הממיה ומיה ולשנה עמים ומים ולשון. פסוק ה' בעידנה בזמן די תשמעון קל קרנה משרוקיתה קטרוס סברה פסנתרים סומפוניה וכל זני זמרה. כשאתם תשמעו הנבל קרנה, קרן החליל, קרנה משרוקיתה, הנבל, הכינור, המינים, העוגב, וכל מיני הזמר, טיפלון, טיפלו, ותסגדון, ותשתחוו לצלמד הדהבה, והקים נבוכדנצר מלכם. ו. אומן דילו יפל ויסגוד, מי שלא יעשה את זה, בא שעתה, בא בשעה, באותו רגע, יתרמה, יזרק לגו אתון, לגוב, לכבשן האש, נורה יקדתה של אש בוערת. כל קבל דיני, ולכן, בו בזמן, כל קבל דיני זמנה, כל הזמן זה, כדי שמין, כששמו, כל הממיה, את כל הקרן, משרוקיתה, סבחה פסנתרין וכל זני זמרה, כל הכלים האלה, קרן החליל, נבל כינור, כל מיני זמר, נפלין כל הממיה ומיה ולשניה, סגדין לצלם דדאבה, די אקם נבוכדנצר מלכם. כל קבל בנה, כל קבל דנה זמנה, אם כן כל הכן בו בזמן, קרבו גוברין קסדאין, התקרבו אנשים קסדים, ואכלו קרציון די יהודה, ודיברו קרציון, לקרוא קרציון זה דיברו לשון הרע על היהודים. אנו ואמרין לנבוכדנצר, מלכה מלכה, להלמין חיה, מלך מלך, תחיה לעולם. אנט מלכה, אתה המלך. שמת תאם, קבעת החוק. אתה המלך, קבעת החוק. צו, תאם. די כל אנש דל ישמע קל קרנה. כל בן אדם שישמע קל. קרנה משרוקיתה, קטרוס, סבחה פסנתרים וסופניה, וכל זני זמרה, ייפול ויסגוד, ישתחווה לצלם דאבה. ככה אמרת. אומן די לא ייפל ויסגוד, יתרמה יזרק לגו אתון, נורה יקדת, יזרק לגוב האש היוקד. איתי גוברין יהודאין, אבל יש אנשים יהודים דימנית יתון על עבידת מדינת, שמינית אותם על עבודת המדינה, זאת אומרת הם פקידים של מלך בבל,
שדרך, משך ואבדנגו. אלה השמות הלועזיים של חנניה מישאל ועזריה. שדרך, משך ואבדנגו. גובריה אילן, אנשים האלה, לא שמו עלך, עברית חדשה, לא שמו עלך מלכה. הם לא התייחסו אליך, לא שמו לב, תאם לפקודה ללאח, לא פלחין, לאלוהים שלך הם לא עובדים, ולצלם דעבד יקימת לא סגדים, ולצלם הזהב שהקמת הם לא משתחווים. בעדן, אז, נבוכת נצר ברגז וחמה, בכעס וחמה, אמר להתאיה, לאותם האנשים. להתאיה, להביא. הוא אמר להביא. שדרך, משך ואבדנגו, בעדין גובריה אילן, היתיו קודם מלכה. כי האנשים האלה אז הביאו את האנשים לפני המלך. ענה נבוכדנצר ואמר להון, ענה נבוכדנצר ואמר להם, הצדה הצדה הבאמת שדרך, משך ואבדנגו, לאלוהיו לא אתכון, פלחין, לאלוהי אתם לא משתחווים, ולצלם דעבד יקימת, הקימת לא סגדין. זאת אומרת, זה נכון הלשון הרע הזה, או זה שקרים? כאן אתה. הן יתכון עתידין. אם אתם עתידים. תשמעו, עכשיו נעשה לכם ניסוי. קל קרנה משחוקית, הקטרוס, ספרה פסנתרין וסומפוניה וכל זיני זמרה. אם עכשיו טיפלון ותסגון לצלמה די אבדת, לצלם שעשיתי, מה טוב. ואם לא תסגון, בשעתה, באותו רגע, תתרמון, תתרמון, תזרקו. לגו עתו נורה יקדת, ומן הוא אל הדעה די שבחון מידי, ומי האלוהה שיציל אתכם מידי, נראה אתכם. אנו שדרך, משך ואבדנגו, הם אמרו, ואמרים למלכה, נבוכדנצר, לא חשכין אנחנה, אנחנו לא צריכים. על דנה פתגם להתבותך, לענות לך על דבר הזה. חבל על הזמן. התשובה מוכנה. הן, איתי אל הנעד ינחתו פלחים. אם יש ברצונו של הקדוש ברוך הוא שאנחנו עובדים, יחל שזבנותה, הוא יכול להצילנו, מן התון נורה יקדת, ומן ידך מלכה, יש זיו, הוא יציל אותנו. והן לא, ואם לא, זה מה שרשי מביא, יהיה ידע לך מלכה, תדע לך מלך, כי ללהך לא איתנה פלחין, של האלוהים שלך אנחנו לא עובדים, ולצלם הזהב אשר הקים אותה, לא נשתחווה. ומי אמר נראה, מה הקדוש ברוך הוא עושה לכם נס? אם הוא עושה נס, נראה, אין פה שאלה, ירצה, יעשה נס, לא ירצה לזה, אנחנו לא נכנסים. קודם פסוק, רשי, דניאל, שיר השירים רבה זין חטא. זאת קומתר דמתה לתמר, רבי חוניה בזן רבי דוסה בר תוות. שני יצרים ברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, יצר עבודת כוכבים, יצר זנות.
יצר עבודת כוכבים כבר נעקר. אני מדלג, מתי נעקר יצר עבודת כוכבים? רבי בניה אומר, אמר אלו מרדכי ואסתר, ורבנה אמרה, אלו חנניה מישל ועזריה. דילוג. על דעת רבנן, עבדו ישראל עבודת כוכבים. אז, כיצד, נבוכן עשר העמיד צלם והפריש 23 מכל אומה ואומה, נציגים, ו23 מכל ישראל. על דעת רבי שמעון, לא עבדו ישראל עבודת כוכבים. הכיצד, נבוכן עשר העמיד צלם והפריש מכל אומה ואומה, שלושה מכל ישראל. חננה, מישאל ועזריה, שהיו השלושה מישראל, עמדו ומיחו על עצמם ולא עבדו עבודת כוכבים. ואז הסיבוך הזה. מה לעשות? הלכו אצל דניאל. אמרו לו, רבינו דניאל, נבוכדנצר העמיד צלם והפריש מכל אומה ואומה שלושה. ולנו הפריש מכל ישראל, אנחנו, שלושתנו. מה אתה אומר? נסגוד לה או לא? כלומר, הסיפור הזה שדניאל מספר, הם באו אליו, סיפרו לו. פה לא כתוב שהם שאלו אותו, ממילא הוא לא ענב. אמר להם, הנה נביא לפניכם. מה אתם שואלים אותי? לוחו אצלו. הלכו להם מיד אצל יחזקאל. אמרו לו, כמו שאמרו לדניאל, אותו סיפור. נסגוד לה או לא? אמר להם, כבר מקובל אני מישעיה הרבי. חבי מעט, רגע, כמעט רגע, עד יעבור זעם. תתחבו, כשיש צרות, רגע קטן, עד שיהיה זעם יעבור. מה אתם שואלים אם כן או לא? תיעלמו מהשטח. תברחו. אמרו לי, מה את באי? מה אתה רוצה? דיון אמרין שימרו, הדן צלמה הצלם הזה, סגדין לי כולומיה, סוגדים כל האומות. כי הם לא ירגישו. המונומות שחננה מישאל ועזריה נעלמו. אז יחשבו שכולם יצלמו ויחילו לשם. אמר לו, יחזקאל, ומה אתון אמרים? מה אתם אומרים? אמרו לי, ענן, באינן, ניתן בפגם. אנחנו רוצים להטיל פגם בצלם הזה, כלומר לפרסם שזה רע. דנבת אמן יהיה שם, ולא נסגוד לי. בגיד היו אמרים, כדי שיאמרו, הדן צלמה, כל אומה יהיה סגדי לה, לבר מישראל. זה מה שאתם רוצים. אמר לי, להם, אם כדעתכם, המתינו לי, עד שימלך בגבורה. דניאל תשאלו את זה, אני אשאל את ריבונו של עולם. אגב, זה המקרה הראשון בהיסטוריה שקידוש השם. לכן אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. עד אהוד הכתיב, יחזקאל כ' פסוק א', באו אנשים מזקני ישראל לדרוש את השם וישבו לפניי, ומי היו אלו חנניה מישאל ועזריה. אמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חנניה מישאל ועזריה מבקשים ליתן נפשם על קדושת השם, מתקיים אתה להם או לא? אתה מתקיים? אתה עומד מאחוריהם? אתה מציל אותם כן או לא? אמר לו, איני מתקיים עליהם. אני לא אומר מאחוריהם. עד אהוד הכתיב, בן אדם דבר את זקני ישראל ואמרת להם, על ידרוש אותי אתם באים? אתם באים אליי בדרישות? מאחר שגרמתם לי להחריב ביתי ולשרוף היכלי ולגלות בניי בין האומות ואחר כך אתם באים לדורשני? אחרי כל זה עם דרישות? חי אני, אם יידרש לכם, אני לא נהנה לכם. ככה השם ענה לחזקאל הנביא. באותה שעה בכה יחזקאל וכונן והליל, ילל
בעצמו ואמר וי לשונאי ישראל. שונאי ישראל זה עם ישראל, לשון נקייה. עבדה שארית יהודה, אנחנו עבודים, שלא נשתייר מיהודה אלא אלו בלבד, הם היחידים ירי שמיים, שנאמר ויהי בהם מבני יהודה דניאל חנניה מישאל וזריה. וזו תשובה באה להם, הוא נתן להם את התשובה הזאת. ואהבה בכי ואזיל והיה בוכה, כיוון דעתה כשהגיע אליהם אמרו להם מה אמר לך, מה אמר לך הקדוש ברוך הוא. אמר להם אינו מתקיים עליכם. אמרו לו בן מתקיים בן שאינו מתקיים, אנו נותנים נפשותינו על קדושת שמו. תדע לך שהוא חן בפסוקים שעד שלא באו אצל יחזקאל, מה אמרו לו לנבוכדנצר, לא חשכים אנחנו על דנה פתגם לאהבותך, הן איתי אל הענד ינחת פלחין יחי לשסבות ענה. אנחנו לא אנחנו לא נדרשים לענות לך, לא צריכים אנו הזה לשבחה, אם יש ברצונו אלוהינו אשר עובדים יכול להצילנו מכבשן האש ומידך. זה מה שהם אמרו לו לפני כן. ואחרי האמירה הזאת, בין פסוק י"ז לפסוק י"ח, אמרו לו, רגע, הלכו לדניאל, יחזקאל, וחזרו. ואחר כך הם אמרו, לא, לאחר שבו יחזקאל ושמעו התשובה, אמרו נבוכדנצר, והן לה, ואם לא, ואם לא, ובאמת זה לא, ידיע להווה לך מלכה, דע לך המלך, בן מציל, בן לא מציל, ידיע להווה לך מלכה, די לאלהך לא איתנה פלחין, לאלוהים שלך אנחנו לא עובדים, לצלם דעבד יקמת לא נסגוד. מין דנפקין, מין גבה, כשהם יצאו מיחזקאל הנביא, נגלה הקדוש ברוך הוא ואמר לו יחזקאל, מה את סבור שאני מתקיים עליהם? נו באמת, מתקיים אני עליהם, בוודאי אני עומד מאחוריהם. הדעוד יכתיב, כה אמר השם אלוקים, עוד זאת יידרש לבית ישראל? לא, עוד זאת יידרש לבית ישראל? לא, עוד זאת יידרש לבית ישראל, אלא שביק להון. עזוב אותם, ולא תאמר להון מידי, אל תגיד להם שום דבר. אשבוק להון, עזוב אותם, מלכים על תומם, שלא ידעו עוד יכתיב, הולך בתום, ילך בטח. מה אסרו? חנניה מישאל ועזריה, פיזרו עצמם בין האוכלוסין, הסתובבו, כדי שכולם ידעו, ובואו נמרין, הן לא מציל, ידיע להבלה, הדאי, דבריאת המשתבים וכו' וכו'. חנניה מישאל וזריה, זאת קומתך דמתה לתמר. מה תמר נגזרה עליה שריפה ונשריפה? תמר יהודה, אף אלו נגזר עליהם שריפה נשרפו. כיצד נעשה להם האור? כמין טל נס, כמין עקבה וכו'. זה הסיפור. אפשר לעשות מזה הצגה בסניף, מכינים אש, מכינים זה, נבוכדנצר, צלם, זה מה שרש"י הביא בשתי מילים, בשתי שורות. כשהוא מוסר עצמו, ימסור עצמו על מנת למות, שכל המוסר עצמו על מנת הנס, אין עושים לו נס, שכן מצינו בחנניה מישאל ועזריה, שלא מסרו עצמם על מנת הנס שנאמר, והן לה. ואם לא, ידיע להווה לך מלכה. מציל ולא מציל, ידיע להווה לך מלכה. למה הרמב"ם אומר בהלכות מלכים שמי שמוסר את הנפש, שמקדש את השם, השם מציל אותו? מי שלוחם בצבא,
השם מציל אותו. פה זה לא צבא. פה זה מסירות נפש על קידוש השם. זה גדרים אחרים. אבל אם כבר אתה מקשה קושיה, הרב אומר מי שהולך לצבא לא קורה לו כלום. אז איך נהרגו הרבה מאוד? הכוונה, הרמב״ם יש לו הגדרות עליונות שם, לוחם בכל ליבו בשביל ריבונו של עולם וכו' וכו'. ואנחנו עוד לא במדרגה הזאת. ולכן נהרגים. זה תירוץ א', הרמב״ם. הלכות מלאכים פרק ז', בסוף. תירוץ שני, אבל קודם נקרא ברמב״ם את התירוץ הראשון. כל הנלחם בכל ליבו בלא פחד ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, מובטח לו שלא ימצא נזק ולא תגיעו רעה, ויבנה לו בית נכון וישראל ויזכה לו ולבניו עד עולם, ויזכה לאחרי עולם הבא, שנאמר כי עשו יעשה השם לאדוני בית נאמן, כי מלחמות השם אדוני נלחם וראה לו תימצא בך, והייתה נפש אדוני צורה בשרור החיים את השם אלוקיך. אז אנחנו לא במדרגה של תהיה כוונתו לקדש את השם בלבד. תירוץ שני. ריבונו של עולם, הוא גוזר כמה זמן כל אחד יחיה. כבואר במסכת משהו. מה? לא, לא, לא. יבמות. יבמות נון. שנות דור. הקדוש ברוך הוא גוזר כמה זמן כל אחד יחיה. כך וכך שנים, חודשים, ימים, שעות, דקות. ולא יותר ולא פחות. נקודה. דוד המלך, מתי אני אמות? לא מגלים. אבל איזה יום? שבת. לא שבת. לא שבת. יום ראשון. יום ראשון זה שלמה המלך. טוב, אז יום שישי. לא, יום שישי זה אתה. באותו יום, מלך המוות, בא לקחת אותו, אבל הוא למד. הוא לא יכול להפריע. עשה רעש. דוד המלך ירד, החליק גם מדרגות באמת. ובסוף סוכה, שמה מלך פגש את מלך המוות. אמר לו, הוא ראה שהוא מוטרד. למה אתה מוטרד, מלך המוות? אני צריך לקחת שני המזכירים שלך. אהה. הלך לשני המזכירים, אמר להם, עופו מפה, לעיר הזאת, שמלך המוות לא נכנס. הגיעו לעיר הזאת, מלך המוות חיכה להם בשער וחיסל אותם בטווח אפס. למחרת פגש מלך המוות, מחייך. למה? לא ידעתי איך להביא אותם לשם, אז תודה רבה. אמר שלמה המלך, לאן שאדם צריך להגיע, רגליו מוליכות אותו. לא בגלל שבמקרה הוא היה על הגשר כשהגשר קרס ומת. השם הביא אותו לרגע שהגשר יקרוס. או כשהוא עבר, השם אמר שהגשר יקרוס. ומעשה ברב מישיבת חברון אז, נוסע לאמריקה לאסוף תלמידים וכספים. פוגרום, נרצח תלמיד. פחד לפגוש את האבא. היה רואה אותו מרחוק, מחליף כיוון. אבל יום אחד הוא נתקל בו פנים בפנים. תפס אותו האב בכתפיים ואמר לו, אתה לקחת את הבן שלי שם והוא נרצח. אם לא היית לוקח אותו שם, הוא היה נרצח פה, על ידי גנג בצ'יקגו. בזכותך הוא נרצח על התורה ועל הארץ. אני מחפש אותך כדי להודות לך ולהודיע לך שאני מוריש את כל כספי לישיבה שלכם. אז יש אדם, הגיע זמנו. ואז יש שלוש אפשרויות. אם הוא פושע נאלח,
הוא מת, לא יודע, ממנת יתר של סם או מתגרה מאפיונרית. אם הוא אדם רגיל, מחלה, תאונה, אם הוא צדיק, על קידוש השם. יתר על כן. שם בגמרא יבמות נון. מדברים על חזקיהו מלך יהודה, שעשה תשובה, והוסיפו לו 10 שנים. לא, כתוב, זכה, מוסיפים לו. לא זכה, מורידים לו. אז איך הוסיפו לו חזקיהו מלך יהודה 10? לפי הדעה השנייה, החזירו לו מה שהורידו. אם כן, לפי דעה אחת, אם הוא חתם מורידים, אם הוא עשה מצווה לא מוסיפים, לפי הדעה השנייה, הוא עשה מצווה מוסיפים. ללכת לצבא זה מצווה גדולה, ענקית. לכן אם כבר, מוסיפים. שאם הוא לא ילך לצבא, היה מת לפני כן. ובזכות הצבא, הוא לא מת אז. לפי הדעה שמוסיפים. לפי הדעה השנייה לא. ממילא צריך למות בתאריך הזה. או שהוא חטא. אז הורידו לו. ובזכות מסירות נפש, הוסיפו לו. זו התשובה השנייה, לגבי מי שמת בצבא. אז הבאנו שני תשובות על שאלה אחת. אחת בשבילך, אחת בשביל אשתך, כן. הרב קוק אומר ברורות שבמלחמה מתים בלי משפט. הרב קוק אומר שמלחמה מתים בלי משפט. כמובן זה המזל של הרב קוק, זה גמרא. כשלא זוכר מי רבה היה מגיע לפסוק הזה, יש נספה ולא משפט, היה בוכה. הוא נספה ולא משפט. ודאי ולא משפט. הוא לא עשה שום דבר רע. לא מגיע שבית דין ידון אותו למוות. אז הוא נספה ולא משפט. עצוב מאוד. אומר הגר"א, ולא משפט, אבל כן בצדק. מובא בספר אבן שלמה, בהערות. כלומר, זה לא הפקרות, זה לא בלגן, זה צדק. יש סיבות אמיתיות צודקות שהוא ימות, אבל לא במשפט. זה לא עונש על עבירה, זה סיבות אחרות. ודאי, אם יש השגחה אלוקית, ואין אדם נוקף אצבעו למטה עד שמכריזים למעלה, שזה קיבל איזו שריטה, ודאי על זה יש השגחה אלוקית. אבל זה לא משפט, זה צדק. מי חשב שמי שמת זה במשפט? ראי איוב. הם אמרו לו, יש לך צרות? כי חטאת. הוא אומר, לא נכון. ובסוף הם חטפו מהקדוש ברוך הוא. שזה לא נכון מה שהם אמרו. זה לא בגלל שהוא חטא, אלא סיבות אחרות. מה הסיבות? לא כתוב בספר איוב. השם אומר, והכל אתה יודע, הכל, זה אתה יודע לדעת. הרמב"ן אומר, בספר המצווה, בפירושו על ספר איוב, בהקדמה ובפרק ל"ג, זה סוד, זה התשובה בתורת הסוד. והאריז"ל אומר, הוא היה גלגול של תרח ושל עוץ. טוב, נכנסנו כבר לסודות התורה. הגלגול של תרח, שהיה עובד עבודה זרה וכן הלאה. וגם תרח, אנס את אשתו נידה. אומנם אין הלכות נידה אצל הגויים, אין הלכות נידה לטבול, אבל יש לכבד אותה. כשנידה, אשתו של תרח, איך קראו לה? אמתלה בת קרנבו, נכון. זה טוב לחידון בסניף. איך קראו לה אימא של אברהם אבינו? אמתלה או אמתלה בת קרנבו. רוצה לשאול. עוד פעם? הרב מורה נבוכים מצטט את חז"ל שאין איסורים ולא עוון. אין איסורים ולא עוון. זה כאילו, הסיבה היחידה זה משפט. הסיבה היחידה היא איסורים ומשפט. ואין כזה דבר איסורים של אהבה.
נכון, הרמב״ם אומר שם שאין ייסורים ולא עוון. אז לכאורה, מי שמת זה עונש עליו, לכאורה. והרמב״ם לא קרא ספר איוב. מורה נבוכים, גימל, למד בית, אני חושב. ושם, מה הוא אומר? הוא אומר, תראה, זה סוד. זה סוד, תראה, זה סוד. בא השטן, מה זה צריך להיות? בזה, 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 בזה. גומר. הוא לא רוצה לגלות. הרמב״ם. ובהקדמת מורה נבוכים, אל תצפה שבספר הזה אגמור את כל הנושאים עד תום, ולא אשאיר שאלות בלתי פתורות, כי לא הכל יודעים. וגם אם היינו יודעים, לא היינו אומרים, כי חכמים גזרו, אסור לגלות מעשה בראשית ומעשה מרכבה. לכן אני לא, גם אם הייתי יודע, לא הייתי אומר. אז הרמב״ם אומר, לפעמים יש ברמב״ם סודות. רמב״ם, פירוש המשניות, ברכות בסוף. עת לעשות לשם, הפרו תורתך. האדם הזה הוא רע, אבל צריך לחסל אותו. אבל הוא לא מספיק רע. אז השם גורם לו להפר את התורה. כי זה עת לעשות לשם. זה דבר רזי, הדבר הזה, מורכב. בקיצור, לא נעמיק עכשיו בכל הסוגיה. אבל הגמרא אומרת שיש איסורים של אהבה. אז מה אומר הרמב״ם את זה? חולק. איך הוא חולק על חז"ל? יש שאומרים ככה, יש שאומרים אחרת, זה מיעוט, זה רוב, פוסק כפיהו. אז הוא יודע שיש חכמים אומרים, שיש איסורים של אהבה. תירוץ, הרב קוק אומר, מה זה איסורים של אהבה? אדם אוהב את השם, הוא לא מצליח להתקרב, ויש לו איסורים על עוונות, איסורים של אהבה, הרבה. ייסורים כאלה, אומר הרמב״ם. אני מסכים. ייסורים כאלה. טוב, עד כאן בעזרת השם.